ימים באים במלך תוסיף שנות הכמונו בדור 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 כבוד גומר ורבנו צדיק יסוד עולם Oh, yeah.
הרוח לצדים ולהישאר שמחה. שבתנים את הדנאים הקדוש, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם, ייתן לכולנו ברכה ושמחה, הצלחה וסייעת הנשמי הגדולה, כל אחד וכל אשר יפנה יסכים ויצליח. ברשות בעל הבית הצדיק, רבי יוסי עוז, אהוב עלינו, חביב עלינו, רבי יוסף יקר, בעל מעלות רמות, בעל מידות טובות, רבי יוסף הוא אחד העמודים של הישיבה, במסירות נפש, בזמנים שאפשר לומר על רבי יוסף, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה. איפה נמדד האדם? בזמנים הקשים. מתי שטוב, אז טוב לכולם, הכל טוב. רבי יצחק אבוחצירא, שהיה קודש קודשים, כותב באחד הפיוטים שלו, ברבות הטובה, תרבה אהבה. מה הפירוש? מתי שטוב, אז אוהבים הרבה. מתי שטוב יותר, אוהבים יותר מהרבה. מתי שטוב יותר, אז אוהבים יותר. על פי הטובה שיש, ככה אנשים אוהבים את האדם. ואיפה נבחן האדם? בזמנים קשים. יש לנו הכרת הטוב עצומה לרבי יוסף עוז, ולאשתו הרבנית הצדיקה ולמשפחה שלו, שזה דבר עמוק מאוד, חזק מאוד, ולנצח נצחים. הברית של הנפש, במסירות נפש שעמדו בתקופה שהייתה קשה לנו באמת, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם שלא יראו שום צער, לא יראו מצוקה, הקדוש ברוך הוא ירומם אותם, יקיים בהם הפסוק, והריקותי לכם ברכה עד בלידי, עד שיבלו שפתותיכם לומר די, וייתן לו בעזרת השם שפע ושמחה והצלחה, ועל בית זה ויושבו, תרחו ברכת אליהו, אליהו הנביא יהיה בבית הזה, ויתבשר בבית הזה בשורות טובות, ישועות ונחמות, סייעתא דשמיא, נחת וכל הטוב. חשבנו היום בבוקר מה צריך לדבר בבית של רבי יוסף הצדיק. דברי תורה, ברוך השם, זה טוב, זה דברים חשובים, זה טוב. חשבנו לחזק ולדבר עניינים של רבי שמעון בר יוחאי. שרבי שמעון בר יוחאי, הכוח שלו יהיה בבית הזה. ראוי הוא רבי שמעון, לסמוך עליו בשעת הדחק. מתי שיש לאדם דוחק, בצער, או דבר לא נוח, ראוי הוא רבי שמעון בר יוחאי, ראוי הוא רבי שמעון, לסמוך עליו מתי שיש לאדם צער או דבר לא נוח. הכוח של רבי שמעון הוא כוח גדול. בזכות הזוהר הקדוש שבשנה וחודשיים האחרונות למדו בישיבה הקדושה יותר מ-550 או 600 פעמים את הזוהר. ורבי יוסף שותף בכל לימוד הזוהר הזה. הכוח של רבי שמעון יהיה בבית הזה, להאיר בבית הזה, ולהיות שמחה וישועה, אורה זו תורה, אור המנורה זכה וברא. הקדוש ברוך הוא ייתן ישועה ושמחה והצלחה. כולם מכירים המעשה, נדבר מהלב והמחשבה, דברים על רבי שמעון בר יוחאי. כולם מכירים המעשה על רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי, אמא שלו קראו לה שרה, ולא היה לה ילדים. היא הייתה נשואה עם אדם בשם יוחאי, ולא היה להם ילדים. ויוחאי הלך כמו שכתוב בהלכה, אדם שנשוי עם אישה 10 שנים בלי ילדים, הוא יכול להתגרש מהאישה. עבר 10 שנים, יוחאי היה איש מכובד מאוד, היה אדם משבט יהודה, קרוב למלכות, היה אדם חשוב ומכובד, איש עשיר וחשוב מאוד. הוא החליט בדעתו להתגרש מאשתו. הוא אמר, עבר 10 שנים, אין לנו ילדים, אני אתגרש ממנה. היא ידעה מזה, הוא לא ידע שהיא יודעת מזה, והייתה בוכה ומתפללת להקדוש ברוך הוא כל הזמן, שלא רוצה לאבד את הבית, לא רוצה לשבור הבית. אולי יוחאי לא היה תנא שישב ונתן שיעורים והיה תמיד חכם גדול, אבל הוא היה קדוש עליון. עצם זה שאומרים רבי שמעון בר יוחאי, הבן של יוחאי, השם שלו מפחיד, הוא היה קשור למלכות, הוא היה עוזר ליהודים, היה איש חשוב ביותר, אשתו שרה לא רצתה שהבית ייחרב, רצתה להמשיך את הבית, רצתה ילדים מבעלה יוחאי.
הגמרא מספרת, היה ראש השנה, שרה אימא של רבי שמעון יושנת בלילה וחולמת חלום. ומה החלום שהיא חולמת? שיש שדה, יש יער גדול מלא בעצים, וכל העצים נותנים פירות, וכל העצים יפים וטובים ונחמדים. ויש עץ אחד שלא נותן פירות, והעץ הזה עומד בקצה של השדה, וכך בלי פירות, בלי כלום, עץ עלוב, כל העצים עם פרחים, כל העצים עם פירות, כל העצים עם עלים, ועץ עלוב אחד בלי כלום. ופתאום מתקרב אדם עם זקן גדול, ונראה פחד ואימה, נראה פנים של מלאך השם צבקות, ולוקח ביד שלו דלי מים, ושופך על העץ הזה משקה אותו. ובתוך שהוא משקה את העץ, העץ מתחיל לפרוח ולתת פירות ולתת פרחים ולתת כל מה שצריך לתת. והתעוררה. אמרה לבעלה יוחאי, חלמתי חלום, יש שתי סוגים, יש כל מיני סוגים של חלומות. יש אדם שחולם חלום, יכול להיות חלום גם מזעזע, הוא לא מתייחס לזה. יש חלום גם קטן שאדם חולם והחלום הזה מחריד אותו ותופס אותו כל היום ולא יכול להתנתק מהחלום. אמא של רבי שמעון בר יוחאי חלמה את החלום הזה ולא יכלה להתנתק ממנו. אמרה לבעלה יוחאי, בוא נלך לשאול רב, נראה מה עושים, החלום הזה מטריד אותי. יוחאי רצה להרגיע את הבית, להרגיע את אשתו, אמר לה, טוב, נלך לרב. מי הרב היה בימים ההם הגדול שבערי שבחבורה? רבי עקיבא. הלכו לרבי עקיבא, אמרו לרבי עקיבא, יוחאי, אשתי חלמה חלום, זה החלום שחלמה. אמר לו רבי עקיבא, העצים זה כל הנשים, העץ שלא נותן פירות זה אשתך. ובא משהו גדול, מלאך משמיים ישקע, ותיפקד ויוולד לך בן, והבן הזה ייתן פירות וייתן אור גדול בעולם. יוחאי שמע, שמח, לא עבר כמה ימים, כמה תקופה של זמן, נפקדה שרה. מי נולד? רבי שמעון בר יוחאי נולד. כך נולד רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי היה קודש קודשים. רבי שמעון בר יוחאי היה מסור להקדוש ברוך הוא מסירות גדולה, שאפשר בדעת שלנו להבין את המסירות הגדולה שרבי שמעון בר יוחאי היה מסור להקדוש ברוך הוא. כמה שנבוא ונדבר ונסביר ונגיד, הוא היה קדוש, הוא היה צדיק, הוא היה, זה מילים שאי אפשר לתרגם אותם לגדולה שהאדם שנולד מטיפה סרוחה הגיע, אדם נולד מטיפה סרוחה הגיע למעלה הגבוהה ביותר שיש, להיות רבי שמעון בר יוחאי. וחז"ל קושרים את רבי שמעון בר יוחאי למשה רבנו. משה רבנו, מי שבא ניצוץ שלו להשלים את מה שצריך להשלים בעולם הזה, זה רבי שמעון בר יוחאי. ומתי שיוצא זין באדר, יום פטירת משה רבנו, באיזה יום שזה יוצא, ראשון, שלישי, חמישי, איזה יום שיוצא זין באדר, באותה שנה יוצא ל"ג בעומר. כי בכל שנים עברו, אלפי שנים, אלפיים וכמה שנים, כל שנה, ביום שיוצא זין באדר, זה היום שיוצא ל"ג בעומר. רבי שמעון בר יוחאי הוא השלמה של הנשמה של משה רבנו. משה רבנו הוריד לנו את התורה הקדושה שיש בה בראשית שמות, ויקרא במדבר דברים חמישה ספרים. רבי שמעון כתב חמישה ספרים, הזוהר הקדוש, הדררה בהדרזות, החמישה ספרים כתב רבי שמעון בר יוחאי. כל מה שלא השלים משה רבנו בחייו, רבי שמעון בר יוחאי השלים. למשה רבנו לא זכה להיקבר בארץ ישראל, רבי שמעון בר יוחאי נקבר בארץ ישראל, הוא היה תיקון של משה רבנו. משה רבנו, הבנים שלו לא הלכו בדרך שמשה רבנו רצה, רבי שמעון בר יוחאי, הבן שלו רבי אלעזר, איתו במערה. כל ההשלמות של החיים של משה רבנו, רבי שמעון בר יוחאי השלים את הכל. ומה אומר רבי שמעון לוי בפיוט, בר יוחאי נמשכת אשריך? אומר רבי שמעון לוי, נעשה אדם נאמן בעבורך. מה פירוש נעשה אדם נאמן בעבורך? בבריאת העולם שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, והקדוש ברוך הוא רצה לברוא אדם, מה אדם שהקדוש ברוך הוא רצה לברוא? אם היינו לוקחים את הדמות של האדם שאלוקים רצה שכל העולם יהיה כך, מי? כמו רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי הוא היה הדמות שאלוקים רצה שכל העולם יהיה כמו רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי הגיע למעלות הרמות, למעלות הגבוהות, למעלות הגדולות, שאי אפשר בשכל ובהשגה של בן אדם להבין את המעלה של רבי שמעון. וכולם יודעים, המלכות החליטו שרבי שמעון לא טוב למלכות, מפריע למלכות, ברגע מוצאים עלילה דברים על אדם, הוציאו עלילה דברים על רבי שמעון, הוציאו גזר דין מוות לרבי שמעון.
מרבי שמעון עשה ברח, לאיפה ברח? לאיזה בית מדרש בלוד, הוא והבן שלו רבי לעזר היו יושבים ולומדים, ואשתו כל יום הייתה מביאה לו לאכול ולשתות. יום אחד אמר רבי שמעון בראש שלו, נשים דעתם קלה, יבואו המלכות הרומאים לאשתו וילחצו אותה, איפה בעלך, היא תפחד ותגלה. לכן אמר רבי שמעון, אני בורח שלא ידעו איפה אני, וגם אשתו לא תדע איפה הוא. הלך רבי שמעון ברח למערה, איפה שברח הוא והבן שלו רבי אלעזר. הגמרא אומרת, נעשה לו נס, ולא היה שמה לאכול במערה, נעשה נס, נברא ברגע עץ של חרובים, ונעשה נס, נברא מעיין של מים. וכך רבי שמעון בר יוחאי, 12 שנים, היה אוכל חרובים ושותה מים, וכך היה חי. לא היה לו בגדים, רק הבגדים שהוא לבש על גופו, מה היה עושה רבי שמעון? כל היום היה מוריד את הבגדים, הוא ורבי אלעזר חופר בור באדמה, מכסה את עצמו עד הגרון ולומד תורה. היה מגיע הזמן של תפילת שחרית, יוצא מהחול, לובש בגדים, מתפלל שחרית, גומר, מוריד את הבגדים, חוזר לחול, עד הגרון לומד תורה. מגיע הזמן של מנחה, יוצא מהחול, מתלבש, מתפלל מנחה, חוזר לחול. מגיע הזמן של ערבית, חוזר, יוצא מהחול, מתלבש, וכך רבי שמעון היה חי 12 שנים, ואחרי כן עוד 12 חודשים, 13 שנים רבי שמעון בר יוחאי, ככה היה חי. עד שיצא בת קול ועד שהוא הבין שהוא יכול לצאת מהמערה, הוא יצא מהמערה. צריך להקשות ולשאול כמה קושיות. שאלה ראשונה, הקדוש ברוך הוא בורא לך מים, מעיין, בורא לך עץ של חרובים, שלוקח 70 שנה לעץ חרובים עד שיוצא הפרי. עץ חרובים זה לא כמו תפוחים ולא כמו ענבים ולא כמו תפוזים שזורעים וכמה שנים כבר יש פירות. 70 שנה מהרגע שזורעים את החרוב עד שהחרוב גודל, 70 שנה עד שאפשר לאכול חרוב. ואלוקים בורא לו ויוצר לו את זה ברגע. ואלוקים לוקח את הפרי הכי קשה שהרמב״ם אומר על החרוב, למה קוראים לו חרוב? כי הוא חרוב, חרב לבטן, זה דבר שמזיק לבריאות של האדם. הקדוש ברוך הוא בורא לרבי שמעון דווקא חרוב, לא בורא לו תמר או תפוח או משהו שהוא יוכל לאכול ויהיה לו גם קצת בריא. הוא בונה את הפרי הגרוע ביותר והמזיק ביותר, שהרמב״ם שהיה הרופא הגדול בעולם אומר, זה הפרי המזיק ביותר שיש. הוא בורא לו את הפרי המזיק ביותר ברגע, פרי שלוקח לו 70 שנה לגדול. וזה מה שהוא אוכל 13 שנים, ומים זה מה שהוא שותה. א', למה אלוקים לא בורא לו פרי אחר? ב', בגדים, יש לך כל כך אמונה בשם, למה הוא צריך להוריד את הבגדים ולהתחסות בחול? הגמרא מספרת אחרי 13 שנים שחמיב של רבי שמעון בר יוחאי פגש אותו, רבי פנחס בן יאיר, הוא ראה את כל הגוף שלו פצעים, הוא אמר לו, אני אקח אותך לחמי טבריה להתרפות מהפצעים שבגוף שלך. לקח אותו לחמי טבריה, רבי פנחס בן יאיר שהיה קדוש עליון, ראה את הגוף של החתן שלו מלא במוגלות ומלא בפצעים, והיה בוכה והדמעות היו יורדות על הגוף של רבי שמעון, ורבי שמעון זה היה שורף לו. אמר רבי פנחס בן יאיר לרבי שמעון, אוי לי שראיתי אותך כך. התחיל לפקוט רבי פנחס, אמר לו, אוי לי שאני רואה את החתן שלי שכל הגוף שלו קרוע עם פצעים ומוגלות ונראה דבר זוועה ביותר. אמר לו רבי פנחס, אשראי שהגעתי לזה, כי לפני שעברתי את האיסורים האלה, לא התגעתי להשגות תורה שהגעתי במערה. איפה רבי שמעון בר יוחאי כתב את הזוהר הקדוש? במערה. אמר לו רבי שמעון, השגתי השגות גדולות שאין כדוגמתם, אני שמח בזה. צריך לשאול למה רבי שמעון החזיר עליו את הבגדים? למה היה צריך לקבור את עצמו בחול כל יום 13 שנים? כמה זמן לוקח להתפלל שחרית, מנחה וערבית? 3 שעות ביום, 4 שעות ביום, הוא היה לבוש בבגדים שער היום, בתוך החול, קבור בתוך החול. למה? נשמרתם מנפשותיכם, תשמור על הבריאות שלך, תאמין באלוקים שברא לך את החרובים, תן לו גם בגד, תעזור לו שיהיה לו בגד. למה לא היה לו בגד? למה היה צריך לקבור את עצמו בחול? והרי אנחנו מאמינים המון ברבי שמעון בר יוחאי, ידעו, יש מדרש מפחיד לומר אותו. המדרש אומר, 3 פעמים בשנה יראה כל זכוריך את פני האדון, מי הוא האדון? הדה הוא רבי שמעון בר יוחאי, ככה המדרש אומר. מי יכול לומר את זה? רבי שמעון הגיע להשגות שילוד אישה לא יכול להבין מה ההשגות שרבי שמעון הגיע. הגמרא מספרת, פעם רבי שמעון יצא לרחוב, הוא ראה שד גדול עם קרן אחת ואש מהפה, בא להחריב את העולם. אמר לו רבי שמעון, בשביל מה באת? אמר לו אותו רוח רע, באתי להחריב את העולם. אמר לו רבי שמעון, תעלה לאלוקים, תאמר לו, אני לא מרשה.
אמר אותו רוח, אני לא שומע לך. אמר לו, תגיד לאלוקים שאני לא מרשה, ואם לא תעלה, אני אניש אותך כמו עוזה ועזאל. מיד פחד הרוח הזאת, השד הזה, עלה לשמיים וירד, ואמרו לו בשמיים, מה שרבי שמעון אומר עושים. רבי שמעון היה במעלה שאפשר להבין את המעלה של רבי שמעון בר יוחאי. הזוהר הקדוש, רק לקרוא, לגרוס את הזוהר, זה דבר עצום שאין כדוגמתו. אז מה, למה השם לא נותן לו בגדים? למה הוא צריך לקבור את עצמו בחול? למה הקדוש ברוך הוא לא נותן לו בגדים להתלבש כמו אדם נורמלי? ולמה הקדוש ברוך הוא לא מרחם עליו, לא נותן לו בגדים? אלא אולי אפשר לפרש ולומר, יסוד גדול שכל היום חשבנו היסוד הזה, שהוא יסוד גדול ביותר. אנחנו חיים בחיים בעולם גשמי, וההתמודדות שלנו זה בין הרוחניות לבין הגשמיות. יש את הנשמה שהיא רוחנית, אלוקי נשמה שנתת בי, תורה היא, אתה יצרת, אתה בראת, אתה נפחת בי, זה נשמה דבר רוחני, חלק אלוקה ממעל. ויש דבר שני גשמי, שזה הגוף של האדם. ואדם חי כל החיים בין הרוחני לבין הגשמי. הגשמי מושך לכיוון שלו, והרוחניות מושכת לכיוון שלה. כל אחד מושך לכיוון שלו. יצר הטוב מושך את האדם, תשמור שבת, תקיים מצוות, תלמד תורה, תעשה חסד, תעשה מעשים טובים. הגשמיות לוחץ את האדם, תטייל, תיסע, תאכל, תשתה, תעשה. לא כדאי לך לשמוע זה, לא כדאי לך לעשות זה, תעשה כך. מלחמה מתמדת. מהרגע שאדם נולד לעולם, הוא במלחמה שלא פוסקת עד היום שהוא מת מן העולם, מלחמה יום יום, נלחם אוי לי מיוצרי ואוי לי מיצרי, אוי לי מהיוצר שלי מאלוקים, אוי לי מהיצר הרע שלי. מלחמה שהתחילה בבריאת העולם ולא הסתיימה ולא תסתיים עד שיבוא המשיח. זה המלחמה הפנימית של הטוב ושל הרע, מלחמה שאין לה סוף. אם כך, מתי שאדם יושב ולומד תורה, התורה מנקה ומזכחת את האדם ומרוממת את האדם ומזככת את האדם ועושה את האדם מיום ליום יותר ויותר טהור. התורה מנקה את האדם, כמו שחזל אומרים, גם אם אתה לא מבין את התורה, שב תלמד תורה. הגמרא מספרת על שתי אילמים בחירשים שהיו בשכנות, גרים בשכנות של רבי הקדוש רבי יהודה הנשיא, ובמשך 30 או 20 שנה חירשים אילמים באים סתם לשיעור. רבי יהודה הנשיא נותן שיעור, הם רק יושבים שמה, לא היו מבינים, לא היו שומעים, לא היו מדברים, לא כלום. אחרי המון שנים רבי יהודה הנשיא התפלל עליהם והם הבריאו, פתאום התחילו לשמוע ולדבר, וחזרו את כל התורה שרבי הקדוש נתן. כי מתי שאתה שומע תורה, גם אם אתה לא מבין את זה, וגם אם אתה רק שמעת וישנת ולא יודע איך ומה, אלא שמעת את התורה, זה נכנס לך בנשמה שלך. הנשמה קולטת את הרוחניות. כל דבר תורה ששמענו פעם, גם אם אנחנו לא זוכרים אותו, הוא חקוק, חרוט, בנפש שלנו לדורי דורות, הוא נמצא איתנו ולא ילך מאיתנו לעולם. היינו בשיעור תורה, שיעור תורה נמצא איתנו, שכחנו, אחרי שתי דקות יצאנו ושכחנו. שכחנו אולי בשכיחה קטנה, אבל בזיכרון עמוק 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 בפנים, זה נשאר בריר, שריר וקיים, כל מה שאדם חשב, כל מה שאדם שמע, כל מה שאדם דיבר, דברי תורה, דברי השם נמשרים עם האדם כל הזמן. אם כך, רבי שמעון בר יוחאי היה לו מלחמה מתמדת, מי שלומד תורה, מלחמה מתמדת בין הטוב לבין הרע. התורה מזכחת את האדם, אבל גם התורה שמזכחת את האדם, יש לה גבול שמשם אין לה רשות יותר לזכח את האדם. מותר לנו ללמוד גמרא ומשנה וחומש, אבל יש דברים שאין לנו כוח להשיג אותם ולהגיע אליהם. למה? מתי שאדם חטא בחטא עץ הדעת ואכל בעץ הדעת, הוא הכניס משהו חוצץ בינו לבין אלוקים. והחוצץ הזה גם בתורה הקדושה יש גבול שיכולה לנקות אותו. מעבר לגבול הזה, כל עוד שאדם חי, הוא לא יכול לנקות את זה. איך אפשר לנקות את זה? מתי שאדם מת ב-120 או שהנשמה לא נמצאת עם הגוף, אז אפשר להגיע למקום הזה. רק מתי שזה מתנתק בין הנשמה לבין הגוף, אז אפשר להגיע למקום הזה. ואפשר להביא ראיה מרבנו ארי הקדוש. רבנו ארי הקדוש, אריזה לקדוש, שהיה קודש קודשים. מסופר עליו שיום אחד בשבת פרשת בלק, הוא היה יושן. והיה יושן בצהריים. ונכנס התלמיד שלו רבי אברהם הלוי, ורואה את הרב שלו ארי הקדוש, יושן ובתוך השינה מדבר וממלמל בשפתיו. התקרב רבי אברהם הלוי לשמוע מה הוא מדבר, ושמע שהוא מדבר דברי תורה. מתי שהתעורר הארי הקדוש, שאל אותו רבי אברהם הלוי, עם מה דיברת? מה עשית? אמר לו הארי הקדוש, תדע,
כל שבת שאני יושן בצהריים, שינה בשבת תענוג, יש בזה סגולות ודברים נשגבים, אני מגיע לשמיים, למלאך מטטרון, שר הפנים של השמיים, והמלאך שואל אותי, מה אתה רוצה ללמוד השבת? ומה שאני מבקש, הוא מדריך אותי לבית מדרש בשמיים, ואני יושב ולומד שם סודות תורה גדולים. ואמר רבנו הארי לתלמיד שלו רבי אברהם הלוי, תדע, שמה שעכשיו למדתי בשמיים, 80 שנה אם אני אתן לכם שיעור תורה זה לא יספיק, ללמד אותך מה שלמדתי עכשיו בשמיים. למה לא למד את זה בחיים, מתי שהוא חי רק יושן? כי יש דברים נשגבים שאפשר להבין אותם, מתי שהגוף והנשמה נמצאים ביחד. אחרי החטא שאדם הראשון חטא ואכל מעץ הדעת, הגוף הגשמי של האדם, גם אם מזכחים אותו ומתארים אותו ומרוממים אותו ומזכחים אותו וכל מה שעושים, הוא יכול להגיע עד גבול. מעבר לגבול הזה אין יכולת, כמו אדם שאומר יש לי מכונית טובה מאוד מאוד מאוד, הוא יכול לנסוע בה מהר מאוד מאוד מאוד, אבל יש גבול, כמה שהיא טובה הוא לא יכול לעבור אותה, הוא לא יכול לעבור את המהירות הזאת. כך גם בתורה הקדושה, אתה יכול להספיק השגות עצומות ביותר, וללמוד וללמוד ולהשיג ולהשיג, אבל יש גבול שעד פה תחום שבת, מפה אתה לא יכול יותר. כמה שתנסה, כמה שתרצה, כמה שתעשה, אחרי הגבול הזה אין לך כוחות ואין לך יכולת לעבור את זה. הגבול הזה בחטא שאדם הראשון חטא ואכל מעץ הדעת, שם הסתיים. מעבר לשם אי אפשר ביותר. במופלא ממך אל תדרוש, מעבר לשם אתה לא יכול לדרוש, אתה לא יכול להגיע. אז על פי היסוד הזה אפשר לבאר ולומר, רבי שמעון בר יוחאי הגיע לזיכוך הנפש גדול ביותר. הוא היה צריך לכתוב לנו את הזוהר הקדוש, להמשיך את משה רבנו, להמשיך את משה שפיר כאמר את משה רבנו. איך ימשיך? צריך מישהו חי לכתוב את זה. התורה לא ניתנת בדברים מתים, ואנשים שמתו לחולים לבוא לתת לנו הלכות. הגמרא אומרת, אפילו אליהו הנביא יבוא ויגיד לנו לעשות כך וכך, אין שומעים לו. הוא אליהו הנביא, מכבדים אותו מאוד, אבל התורה ניתנה לידי תלמידי חכמים בעולם הזה, את אשר יורוך תלמידי חכמים ולא מלאכים. צריך להביא את הזוהר הקדוש, צריך להשלים את משה רבנו. איך אפשר להשלים אותו? צריך מישהו שעובר מוות. מי זה מישהו שעובר מוות? משה רבנו מחוסה, רבי שמעון בר יוחאי מחוסה בחול, כמו מת, הוא מת מחוסה בחול, הוא נמצא בחול עד הגרון כל היום, הוא מת, ומתי שהוא כמו מת, והגוף שלו נאכל בסיווגים גדולים ביותר, והגוף נאכל וכל הגוף שלו דם, הוא מאבד את התאווה ואת הקלקול שהאדם הראשון אכל מעץ הדעת, וערבב את הטוב והרע, ורק אז יכל לשבת ולכתוב את הזוהר הקדוש, רק אז יכל לחדש את הזוהר הקדוש. אם כך נבוא ונקשה קושיה חזקה. כולנו יודעים שמשה רבנו זה היה הדבר הגדול ביותר. עלה לשמיים 40 יום ו-40 לילה, משה ידבר והאלוקים יענהו בכל פרשת השבוע. משה רבנו הגיע לדרגות הגבוהות ביותר. אין ילוד אישה שהגיע למה שמשה רבנו הגיע. נשב אנחנו ונחשוב בדעתנו. בן אדם הולך ואומר לאלוקים, תראה לי את הפנים שלך. אלוקים אומר למשה, כי לא יראני האדם וחי אפשר לראות אותי. משה נפגע. ברמה כזאת משה נפגע. אז אלוקים מה אומר לו? תסתכל על אחוריי, על הקשר של התפילין שלי. והקדוש ברוך הוא מראה למשה רבנו את הקשר תפילין שלו. זה מה שהקדוש ברוך הוא נותן לו, פרס ניחומים למשה רבנו. אם כך, אז למה משה רבנו היה צריך להיקבר? למה משה רבנו היה צריך למות? למה משה רבנו היה צריך לעבור את זה? אלא אומר הרב מרפשיץ שהיה קודש קודשים, הוא מתרץ ואומר כך, על משה רבנו כתוב ולא ידע איש את קבורתו. אומר הרב מרפשיץ, מה פירוש ולא ידע איש את קבורתו? אף איש לא הבין למה משה צריך למות, למה צריך להיקבר, הרי הוא היה זך ונקי וטהור, אז בשביל מה הוא מת? כך אומר הרב מרפשיץ בלשון קושייה, ולא ידע איש את קבורתו, בשביל מה משה רבנו צריך להיקבר ולמות, הרי הוא זך ונקי, על מה צריך להיקבר? על מה משה רבנו צריך להיקבר? משה רבנו הגיע לדרגה הגבוהה ביותר, זך ונקי, וזה היה המעלה של רבי שמעון בר יוחאי, של משה רבנו, ואנחנו רואים את המעלה הזאת גם ברבי אלעזר, בנו של רבי שמעון. ומה רואים אצל רבי אלעזר? הגמרא אומרת, אמר רב שמואל בר נחמני, סיפרה לי אמי, הגמרא מפחידה, אומרת הגמרא, אמר רב שמואל בר נחמני, סיפרה לי אמי, שלא פחות מ-18 שנים, ולא יותר מ-22 שנים. רבי אלעזר לא נקבר, ומספר את הגמרא ואומרת ככה, מתי שרבי אלעזר עמד למות מן העולם, הוא פחד שלא יכבדו אותו, שחכמים לא יתנהגו איתו טוב. מעשה רבי אלעזר, אמר לי אשתו אמא שלום, קראו לי אשתו אמא שלום, מתי שאני אמות, אל תגלי לאף אחד שאני מת, אל תספרי שאני מת.
רבי אלעזר נפטר, אשתו העלתה אותו לעליית הגג, לקומה השנייה השלישית בבית לגג, חיסתה אותו בשמחה, ולא גילתה לאף אחד שהוא מת. והגמרא אומרת, היו בהם לשאול שאלות את רבי אלעזר, אשתו הייתה הולכת ליד הדלת, שואלת, והיה עונה לה תשובה אחרי שהוא מת. ואף אחד לא ידע את זה, זה גמרא, זה לא סיפורים של אגדות, זה גמרא. גמרא זה דבר שמאמינים בו אמונה שלמה, תנאים ואמוראים אמרו את זה. רבי אלעזר היה עונה לאשתו תשובה אחרי שהוא נפטר. אחרי בין 18 שנים ודאי ל-24 שנים, מספרת אשתו של רבי אלעזר, שפעם אחת היא ראתה שיש שערה אחת, שיש באוזן או שערה תולעת. הצטערה צער גדול, אמרה, הגוף שלו שלם, רק תולעת אחת, אולי הוא מתחיל להרכיב עכשיו. בכתה יום שלם. בלילה היא חולמת את רבי אלעזר שאומר לה, אל תדאגי, תולעת באוזן, כי פעם שמעתי לשון הרע על תלמיד חכם ולא מחיתי לכן תולעת באוזן, אבל הגוף שלי יישאר שריר, בריר וקיים, כי עברתי איסורים של 13 שנים במערה. אז אין מה לגוף, מה לקרוא לגוף. אחרי כן היא רבה עם השכנה של אשתו, והשכנה הלכה וצעקה, בעלה מת לפני 20 שנה, 18 שנים, 22 שנים, אפילו לוויה היא לא עשתה לו, חכמים שמעו את זה, באו מהר, שאלו אותה איפה בעלך, עלו, ראו שהוא נפטר, עשו לוויה גדולה, איפה רצו לקבור את רבי אלעזר? במירון, ליד רבי שמעון, ליד אבא שלו. הגמרא אומרת, הביאו את הארון של רבי אלעזר בערב יום כיפור. הביאו את הארון לקבור את רבי אלעזר בערב יום כיפור. כיוון שהביאו את הגוף של רבי אלעזר, הסתובב נחש סביב הקבר של רבי שמעון, והזנב שלו היה בפה שלו, ולא נתן לאף אחד להיכנס. התקרבו עם הארון, יצא בת קול ואמרה, ייכנס אבא אצל, ייכנס בן אצל אביו. הנחש פתח את הפה ונתן להם להיכנס וקברו את רבי אלעזר אחרי 18 או 22 שנים שנפטר מן העולם, והגוף שלו נשאר שלם, לא נאכל, לא הרכיב, לא בלה, לא שר רחוק, כלום איך שנפטר, חוץ מהאוזן שתולעת פעם אחת מצאו אחרי 20 וכמה שנים. ואנחנו רואים הנכד של רבי שמעון בר יוחאי, רבי יוסי בן רבי אלעזר. הגמרא מספרת שפעם אחת, הגמרא מספרת ואומרת שפעם אחת רבי הקדוש, רבי יהודה הנשיא, הלך לאיזה עיר, והוא שמע קול, הוא אמר, הקול הזה מזכיר לי את הקול של רבי אלעזר, בנו של רבי שמעון. אמרו לו חכמים, אל תשאל על הילד הזה. אמר להם, תגידו לי מי הילד הזה. אמרו לו, זה נכד של רבי שמעון בר יוחאי, שהוא עושה עבירות קשות ביותר. חוטא ועושה עוונות וחוטא עם עריות, ועושה את הדברים הקשים ביותר. קרא לו רבי הקדוש, ואמר לו, מהיום אני לא קורא לך יוסי, איך קוראים לך יוסי? קוראים לך רק רבי יוסי. והתחיל לקרוא לו רק רבי יוסי. אותו ילד שהיה ילד לא טוב, היה יוצא ברחוב, כולם אומרים, הרב הגדול קורא לו רק רבי, גם אנחנו נקרא לו רבי. התחילו לקרוא לו רק רבי יוסי, רבי יוסי התבייש, חזר בתשובה, נהיה תן הגדול. מתי שהוא מת, הביאו את הארון שלו לקבור אותו במערה עם רבי שמעון ורבי אלעזר. באו להכניס את הארון, הנחש עוד פעם הסתובב, והנחש אמר, לא ייכנס. ולא נתן להיכנס. יצא בת קול ואמרה, לא בגלל שהוא לא צדיק, הוא חזר בתשובה והוא תנה והוא צדיק, אבל הם סבלו במערה והוא לא סבל במערה, אז הוא לא יכול להיכנס בפנים. ואז הלכו וקברו אותו במקום אחר. חשבנו הבוקר לשאול שאלה, למה דווקא נחש הסתובב? הרי נחש זה הסמל של הרע. הנחש הוא הביא את הכללה לעולם. הנחש הוא פיתה את חווה לאכול מעץ הדעת. למה רק נחש? למה לא חיה אחרת? הרי דווקא לא צריך שיהיה נחש, צריך שיבוא חיה אחרת. למה דווקא נחש? אנחנו רוצים דיבוק חברים שמישהו, שכולנו פה נשתתף, כל אחד ינסה לענות תשובה. למה דווקא נחש? רבי משה אזולאי צדיק. רבי מיכאל, למה דווקא נחש? לא אפשר להגיד כי נחש, העניין של העבירה שהייתה בעץ הדעת, זה היה העניין של הנחש. והתיקון של הנחש היה אך ורק במערה בתוך החול. אז הנחש הוא זה שעומד לגן על העניין של אותו תיקון שרבי יוסי לא היה בתוך החול, אז הוא לא יכול להיכנס לעשות את אותו תיקון שעשו רבי שמעון ורבי אלעזר מעניין של התיקון של להיות קבורים בחול. נזכיר פה עוד, זוהר הקדוש מפחיד, הזוהר הקדוש אומר, אחרי שרבי שמעון בר יוחאי נפטר, רבי חייא, אחד התנאים הגדולים, בא למערת רבי שמעון והתחיל לצעוק ולקלל את החול, ואמר לחול, חול, חול, איזה אומץ יש לך לאכול את הגוף של רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי הגדול והקדוש, אתה רוצה לאכול את הבשר שלו, את הגוף שלו,
אחר כך בתוך הדברים שינה רבי חייא את דעתו ואמר, איך אתה יכול לאכול? אתה לא יכול לאכול. רבי שמעון הוא אור גדול שכלום לא יכול לאכול אותו ולא יכול להזיק לו. ככה זוהר הקדוש אומר. נו, מי רוצה עוד לומר למה דווקא נחש? תודה רב. רבי יגאל צדיק. ביגל צדיק, כביכול, הכללה של האדם תאכל חול, של הנחש, כל מה שתאכל יהיה בטעם חול, והמוות, מתי שאדם מת, הוא חוזר לחול, חזק, טוב. מעין זה, זה מה שחשבנו לתרץ. מי רוצה, מי רוצה לומר, כן צדיק? עודו החם של רבי יוסף, השם יברך אותך, תדע, יש לך בת צדקת וחתן צדיק יסוד עולם, זכות רבי שמעון בר יוחאי יגן באדם, ויש לך גם חתן תלמיד חכם, כל תשובה שלו זה... גם העניין של הנחש, הנחש כמו שאמרת משהו, כמה שתיתן לו לאכול, הכל בטעם חול. אין לו הפענה בכלום. אבל המן זה דבר אחד שכל הטעמים נמצאים בו. היה בתוכו, חזק. רבי יוסף צדיק. אולי אפשר להגיד בו דבר, שלמה בחור דווקא בנחש? כי נחש מסמל את הרע. ומי שנגע ברע, לא יכול להיכנס להיות שם. ומי שלא נגע ברע, רבי שמעון ורבי אלעזר, לא נגעו ברע, ולא חטאו בנחש. אז הם יכולים להיכנס שם. אז זה כי בכל סמל שיא הטוב היא שיא הרע. הסמל של שיא הרע שומר לא להיכנס. זה הכתוב. כמו משהו במשקל של איגן. שגם אנחנו חושבים כך. כן, רבי משה? אפשר לחזק כולם את הדברים של רבי יוסף בדרם, שראים של יוסף הצדיק, ורקו אותו לבור, אז כתוב שאין הנחש מביט, החטא מביט. אז הנחש... אוי לו לאותו ערוד שפגש את רבי אלעזר, שפגע ברבי אלעזר, רבי יוסף הגמרא מספרת, היה איזה ערוד, ערוד זה סוג של נחש. שכל מי שהיה עובר במקום שלו, הוא היה נושך אותו והורג אותו. רבי חנניה בן דוסף שמע על אותו ערוד שמזיק לכולם, הלך לבור שלו, הוריד את הנעל והכניס את הרגל. הנחש בא למשוך אותו, נשך ומת. לקח רבי חנינה את הנחש על הגב, והיה מסתובב בכל עיר והיה צועק ואומר, לא הנחש הורג, החטא הורג, הנה אני, הוא ניסה למשוך אותי ומת. אולי אפשר לומר שבעולם בחר בנחש כשליח. כתוב בהלכה שאם אדם עמד בעמידה ובא לב נחש, לא יעבור. ולמה? כי נחש שליח של בעולם. ואם בא הקרב, יברח. למה? כי הנחש היה לו עזות כנגד בעולם. בעולם אמרו לאכול מעץ הדעת. והנחש הלך ויסית לאכול מעץ הדעת. אז בעולם בחר בו אחרי שהוא יניש אותו, כי בעזות שלו, שעזות של קדושה, ששליח שלא לעשות דבר השם. הגמרא אומרת, אוי לעולם שאיבד שליח שמש גדול שהיה לו הנחש. בבריאת העולם, הנחש, הוא היה העוזר הגדול ביותר של האדם. הוא היה עוזר לאדם, אדם היה רוצה לעשות שליחות, היה שולח את הנחש. ואחרי שהנחש חטא ועשה מה שעשה, איבדנו אותו. רבי שרון? אולי רבי שמעון, מהזיכוך שלו, הוא הזיר את הנחש להיות השליח שלו, שישמור לו על הקבר, ומי ייכנס ומי לא. זה אותו משכן, זה הולך על אותו משכן, מה שאמר יגאל יוסי, זה אותו משכן. באמת גם זה צריך לשאול, מה קורה איתו של נחש? מה זה איתו של נחש? למה חרובים הקדוש ברוך הוא רצה להראות אפילו במצב הכי קשה שיהיה הקשה ביותר שאפשר להיות קשה וגם שם זה מתוק. תודה רבה. כן צדיק. כמו שהנחש משיל את האור שלו ומתחדש בעצם. כל שבע שנים. נכון. אז ככה רבי שמעון בר יוחאי נכנס לזה שלו והוא חידש את הנשמה שלו. זאת אומרת שאתה אמרת שהוא מזכך את הנשמה שלו. וזה שהוא קבר את עצמו בחול. יש איזשהו קשר בין האור. אותו משקל. תודה. זה התשובה ב... כן צדיק. אוהבים אתכם צדיק. כמו שרבי שמעון היה חי החיים, אז גם ההורים בספר המדבר, עודו זה שאלה לשעצמה, הרי אנחנו לא מאמינים בפסל ומסכה לא תעשה לך, כל אנשים שעושים פסלים ומסכות, תמונה זה גבולי, ופה הקדוש ברוך הוא יש לבני ישראל בעיות במדבר, הקדוש ברוך הוא אומר, עשה לך נחש ושים אותו על נס
ומי שינשך אותו הנחש יסתכל ויבריא. מה זה? זה כבכל דבר שהוא לא, זה לשעצמו, זה דבר לא פשוט. נו, נו צדיק, המשיכו. רבי גלעד צדיק, לפני הרבה שנים אמרנו, כתוב בגמרא, כל תלמיד חכם שאינו נוקם ונותר כנחש, אינו תלמיד חכם. אז שאלנו ואמרנו, מה פירוש של הפסוק, רב, תלמיד חכם שהוא לא נוקם ונותר כנחש, הוא לא תלמיד חכם. איך? הרי כתוב לא תיקום, לא תיקום ולא תיתום. איסור למקום. אז מה זה, כל תלמיד חכם שלו נוקם ונותר כנחש, אינו תלמיד חכם? אז אפשר לפרש שלא אומר כך. הנחש, כל מה שהוא אוכל זה טעם חול. אם תלמיד חכם צריך לקום ולצוק ולהגיד דבר, אם הוא נהנה בזה, הוא לא תלמיד חכם. הוא צריך להיות כמו נחש בטעם חול. לא נהנות מכלום. רבי אלי צדיק, רבי אלי זרע בי הצדיק. דיברת על החלום של אמא של רבי שמעון בר יוחאי, ואנחנו ברשותכם, ברשות קהל הקהל, כמו שברשותכם, רוצים להגיד סיפור מעשה שקראנו בחלום שלנו, כבוד הרב, כמה שזה אמיתי, השתבח שמו לעד. חלמנו את החלום די קשה. בבוקר, כשהתפללנו, היינו מתפללים בכנסת סעודאי בחולון, עשינו את החשמל של מעשה שלנו, עשינו הטבת חלום עם הכהן, נתנו 1,036 שקלים ויצא מעשה של אותו חודש. הייתה לנו נסיעה אחת לבית לחם, משם היינו צריכים להגיע לאריאל, נסעתי דרך אלון. דרך אלון, מי שמכיר, דרך צרה מאוד, בשעות הצהריים, אני נוסע כבוד הרב, בא מולי ריו צבאי, חייל נרדם, ואני נוסע מולו, ואני צד אחד הר, צד אחד תהום, שתבח שמו לבר, מה אני עושה? שמה ישראל מנסה לברוח תוך התהום. מתעורר, הבן אדם בשנייה האחרונה עובר לידו במרחק סנטימטר. מגיע הביתה, בשעה 5:00 PM, אמי עליה שלום מתקשרת אליי מלוס אנג'לס, שואלת אותי, אליהו, מה קרה? מה קרה, אמא? ספר לי מה קרה, מה קרה? בא על החלום שלי, אבא של חז זכרונו לברכה, אומר, אליהו שילם 1,000+, הציל אותו מוות, ספר לי מה היה. רבי אליהו, אנחנו מכירים אותך שאתה אדם חשוב ואדם רציני, וכל מילה שלך מילה היא משקל גדול. ואם אתה אומר את זה, זה משקל כבד וגדול. אז זה נאמר צדקה, תציל מוות. ממש ככה, כבוד הרב, ממש ככה. וגם נשמה לך מזה שהולכת יודע כל דבר, כבוד הרב. 40 יום לפני שאדם מת מהעולם, הנשמה שלו מרגישה. וגם שר צילה מעליהם. 40 יום לפני שאדם מת, כבר אין לו צל בגוף. ולכן בזמן, בירושלים הרבה, בזמן של הקדושים לפני הרבה דורות, היו כל אדם עומד, ואומר ויעבור השם על פניו ורואה אם יש לו צל בגוף או לא. 40 יום לפני שאדם מת, אין לו יותר צל בגוף שלו. שר צילם מעליהם. אז יש אנשים ששומעים את זה וכל היום בודקים ביד אם יש להם צל או אין להם צל. כן צדיק, מתי שיש אדם, הוא מרגיש, גם אם אין לו יד, הוא מרגיש... אני אספר את זה בשקט. אמא שלי, אמא שלי זכרונה לברכה, כשנולדתי אני ואחי יותר גדול ממני, היא מכרה אותנו, אותי לרבי מאיר ואותו לרבי שלי. ככה היו עושים. כל שנה הייתה עושה לו יולדה. כשבאנו ממרוקו, אני מכל הלחץ הזה, היא שכחה פעם אחת לעשות. היא יושנת בלילה, היא רואה מישהו עם זקן ארוך וחרב בידו ונחש על יד הילד. והוא אומר, אז היא באה, לקחתי את הילד, הוא אומר לה, את לא יכולה לעבור, זה לא של אנשים. האבא שלי גם כן היה נועל, היה דתי ומועל. הוא קם בבוקר, סיפר לו, אמר לה, מה יש לו? לא עשינו לו את האילול. עוד עכשיו, בזכותכם, עולה לנו בראש עוד דבר. רבי משה אזולאי צדיק, תשמעו יסוד גדול. איפה רבי מיכאל? ומיכאל תשמעו, יש מחלוקת גדולה בלג בעומר, עושים מדורות ושורפים מה בלג בעומר? בגדים. בגדים. ויש על זה מחלוקת גדולה, כמה מהחכמים אמרו שזה טוב, מנהג טוב, כמה מהחכמים אמרו שזה לא טוב, והיו יצאו ואמרו שאת הכסף של הבגדים ששורפים, שיחלקו את זה לעניים, זה יותר טוב. ורבנים אחרים עמדו בתוקף ואמרו לשרוף את הבגדים. אז אפשר אולי להגיד מה הבגדים מסמלים? את הגבול של הלימוד תורה שאדם מגיע. מעבר לגבול הזה זה רק חול. לכן רבי שמעון הוריד את הבגדים וזיכך את עצמו במערה, שורפים את הבגדים כי בכל התפשט מכל הבגדים מהגשמיות ורק רוחניות. מישהו רוצה
שרון, כן? חשבנו אולי לגבי הבגדים והחרובים, הרי ידוע שמשה רבנו כשהוא כביכול נפלה טיפה על שפתיו, אז הוא גמגם, כביכול הוא שילם על אותו דבר. ובבגדים, הוא גדל בבית של פרעה, ליבישו אותו בבגדים מסוימים. אולי על מה שליבישו אותו, שזה עדיין לא היה ראוי לו, כי הוא נשמע כל כך גבוה, אולי רבי שמעון תיקן גם את זה בבגדים. ולגבי החרובים, כשהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו לשים את העץ המר במים המרים וזה תיקן, הייתה שם תלונה של עם ישראל. אז אולי במערה רבי שמעון תיקן את זה שהוא נתן לו חרוב, וגם למרות שזה חרב, זה היה לו טוב, למתוק וציר אותו. יש לנו שאלה כבר הרבה שנים. מה היה במדבר? ממריבה. מה זה ממריבה? מים שבני ישראל רבו על המים האלה. איך אפשר לקרוא למים ממריבה? המים האלה, לא משנה מה, כן ולא ואיך. בלי המים היינו מתים, מחיים צריך לקרוא לזה. מישהו במדבר יכול לקרוא למים ממריבה? אפילו, ועד כמה צריך להיזהר בפה, בפסח אנחנו קוראים למצה הלחמניה. למה אומרים, מה זה הלחמניה? זה לחמניה, זה לחם של העוני. למה אומרים את זה בארמית? לא לפגוע בלחם, להגיד את זה בעברית בלשון הקודש. אז איך אפשר לקרוא למים ששתינו 40 שנה במדבר ממריבה? חיינו בזכות זה 40 שנה. מה זה, כפיות טובה? אנחנו נהנים מהמים ופתאום קוראים להם ממריבה? 40 שנה אנחנו שותים ונהנים וקוראים לזה ממריבה? מי רוצה צדיקים לענות על זה? המריבה שהייתה בין משה לעם ישראל, ועל המים האלה. אבל צדיק היו, למה במריבה? הם אמרו לו, הם דחקו בו שיתן את המכה ובלי לקדש את השם. וגם חילול אותו, השם. מהירו אותו, אז זה נקרא, זה על זה נקרא, לא? כן, זה גם תשובה חזקה. עבוד הרב. כן, צדיק. אולי אפשר לומר, מריבה בין יעקב לעשיו. למה? כי הקדוש ברוך אמר לי משה, תדבר בפלה. ומשה היכה בפלה. הדרך של עם ישראל זה בפה. הקדוש ברוך הוא רוצה לקדש ליען אשר לא קדש את שמים בתוך בני ישראל. הקדוש ברוך הוא אמר למשה, תראה לעם ישראל שהכוח של עם ישראל הוא בפה. ומשה מה עשה? יראה שהכוח הוא ביד, זה עשיו. אז לכן הקדוש ברוך הוא, עד היום יש את המריבה בין עשיו ליעקב. זה הפה עם הכוח של הפה או של היד. מישהו צדיקים רוצה לומר עוד דבר? זה מה שהאומה על הנחש ובשימון, אני חושב שהנחש הכוח הגדול שלו זה את הפה. ידוע שרבי שמעון בר יוחאי שהוא הגיע ללוד, במדרש של מגילת רות מסופר שהיה שם מגפה קשה מאוד, שרבי שמעון נעמד וביטל את הגזרה שם. ראה את זה רבי חנינא בן תרדיון, שהוא היה חמיף של רבי מאיר, והוא סיפר לו את זה. אז אמר לו רבי מאיר לרבי חנינא בן תרדיון שרבי שמעון הגיע, עבר את משה רבנו. למה? משה רבנו שהיה מגפה, הוא לקח קטורת, ורבי שמעון ממש ביטל את הגזרה. אולי אפשר להגיד הרב בעניין של המי מריבה, הידוע שהשם אלך, השם אלך, השם הלך, השם ימלוך, שומרים פרמיים, זה עניין של ההפרדה של היוד והמם, כנגד ההפרדה של הנון, של הנחש, על ידי הפרמיים שומרים את השם אלך, השם הלך, אז נפרד את לשבור את הנון של הנחש, ועל ידי זה יגיע העניין למשיח. כנגד זה העניין של המריבה. ברגע שנדע להפריד את הנחש מאיתנו, לשווה לעניין של המשיח, אז בשם תבוא גם אולי הגאולה. מי רוצה לומר משהו, צדיקים? כן, צדיקים. אולי כמו שאמרת, הנחש, הנחש הרי שהוא נברא, הוא נברא עם ידיים ורגליים. בשם קיצץ לו. כן, הוא קיצץ לו את זה. כאילו הוא ביטל את מציאות הגוף. כמו שרבי שמעון ביטל את מציאות הגוף בתוך האפר בזה, ואתה יודע להזדקח לו, נראה. התשובה היא באופן כללי, כמו שרבי איגר, רבי יוסף, רבי שרון ועוד כאן אמרו, זה שכביכול התיקון של האדם שחטא מעץ הדעת זה מוות, הביא מוות לעולם. מי שותף למוות הזה נחש. מתי שאדם מתקן את זה, אז הוא מחזיר את הגלגל חזרה, מסתובב סביב לקבר של רבי שמעון הנחש, מהפה לזנב. כביכול מחזירים את כל הסיפור הזה בגלגל חוזר, שזה מסתדר לנקודה הראשונה שתיקון השלם.